וזה בעצם הערימה של רחפנים. שימו לב, הם עושים צורות, יואו, של בן אדם. יואו, אני לא מאמין. אחד הדברים הקטלניים. שימו לב, זה רחפנים שמתפזרים. אוי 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 אוי. צורה. בואו נראה איזה צורה הם עושים עכשיו. הכל רחפנים. אומייגאד. אני איך הם לא נוגעים אחד בשני, יואו. הוא לא יאמן. עץ. עכשיו הם עשו עץ. איזה אנשים אלופים. פשוט אלופים. לא כל כך ברור מה הם עשו עכשיו, מה זה הציור הזה? של יונה. וואי, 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 יונה כאילו עפה. מזיזים לה את הכנפיים. איי, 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 יאללה. יש פה אולי 60,000 רחפנים. יואו, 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 יואו. אחד התפרים. תגיד לי, מה זה רחפנים? זה לא יאמן, אחי. זה לא יאמן. איזה אלופים האנשים האלה. יואו, מגן דוד. יואו, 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 לא יאמן. תקשיבו, חברים. לא יאמן, איזה אנשים אלופים. יואו, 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 יואו. יואו. אי אפשר להפסיק להתפעל ממה שהם עושים כאן. זה הכל רחפנים.